חודש, אז אנחנו נמצאים בהשקה של המוצרים החדשים שלי, מוצרי שיער, ואני הכי מתרגשת בעולם. באמת, חיכינו כל כך הרבה זמן שזה יצא, ועבדתי על זה מאוד מאוד קשה, וזה הכי יפה בעולם, והכי מגניב בעולם, ואני מאוד מתרגשת. את ילדה בת 19, פרזנטורית לכמעט כל דבר אפשרי, קריירה בחול. זה תחושה שאי אפשר להסביר אותה, אבל באמת זה... מאחורי זה הרבה עבודה קשה, הרבה התמדה, זה לא פשוט. לוז מאוד אינטנסיבי, אבל אני זוכה להגשים את החלום שלי ואת עצמי בכל יום מחדש, ואין דבר יותר מרגש מזה. אבל זה הכל תוצאה של עבודה מאוד מאוד קשה. לאחרונה התחלתי להתאמן בתדירות ממש גבוהה. איך קרה ככה פתאום? בגלל הקורונה, פשוט לא היה לי מה לעשות בבית, אז התקשרתי לליקי המאמן, שאם אתה תקשיבי, אני כאילו משעמם לי וזה. התחלתי, יש איזה תוכנית, אז התחלתי ככה לצפות בתוכנית, ואז היא פשוט התקשרה אליי בפייסטיים, אמרה לי, אוקיי, תקשיבי, איפה את נמצאת עכשיו? תמצאי איזה מזרון, איזה משהו, והתחילה לאמן אותי ככה כל יום בפייסטיים. ואז כבר שהגבלות ירדו, אז הגעתי לסטודיו שלה ופשוט התמכרתי, אז אני כל יום שם. פשוט זה עושה לי כיף, זה עושה לי טוב, הכי כיף בעולם. תגידי, מתאמנים אחרים שנמצאים בסטודיו ופתאום רואים את נועה קירל מתאמנת לצידם, זורקים לך הערות? לפעמים, אבל תוך 5 דקות מבינים שאני ממש רגילה והכל בסדר וכולנו באנו כדי להתאמן וכדי לעשות כיף וצחוקים והכל טוב. רציתי להראות לך איזשהו פוסט, בעצם תמונה שלך באמת מתוך הסטודיו של ליקי, והיו כל מיני תגובות לגבי המשקל שלך. נתקלת בזה? ראית את זה? אני חושבת שתמונות פפראצי זה... המטרה שלהם זה למצוא תמונות לא מחמיאות ולהעלות אותן, כי על זה ידברו. וזה בסדר, כאילו, זה משהו שכבר לא מזיז לי, זה משהו שאני מכירה אותו. אני יודעת שאני מתאמנת ואני אוהבת איך שאני נראית. והמסר שלי זה שכולנו $1,000,000 איך שאנחנו, אז אנחנו מתרכזים בזה. מיליון טוב. באמת, עכשיו עם הקורונה, ככה שנתקע הכל, מה עם הקריירה בחול? אז הכל נתקע, הייתי אמורה לטוס וזה לא קורה כרגע, אבל עובדים בשלט רחוק, עובדת על שירים חדשים, מקליטה עם מפיקים מאוד גדולים בעולם, וזה כבוד אדיר, ואני מחכה לרגע שאני אוכל כבר לטוס ולהתחיל לעבוד שם. היה לך גם בתקופה שמרגי היה בבידוד, והייתם בנפרד, איך מתגברים על זה? זה היה בסך הכל שבוע, זה היה ממש בקטנה, אנחנו רגילים. זה היה קצת קשה ומתגעגעים, אבל זו תקופה כזאת שקורים דברים לא צפויים וצריך להתמודד איתם. יש לכם שיר שאמור לצאת ביחד. את יכולה לתת לנו הצצה? את יכולה לזמזם משהו בטעות? אם הייתי יודעת על מה את מדברת, הייתי מזמזמת לך, אבל כרגע אין איזה דיבור על זה. אין דיבור על שיר משותף? מיליון דברים שהם פייק ניוז, אבל סבבה. ולבינתיים, את בכפולה, הוא ב-PPS. איך זה באמת מרגיש לראות את החברה הכי טובה ובן הזוג מתנשקים? אני עושה את זה גם, אז אני יודעת איך זה, ואני יודעת שזה מקצועי לחלוטין, וזה בסדר. לא יודעת, אם לא הייתי עושה את זה ולא הייתי בעולם הזה, אולי זה היה לי יותר קשה, אבל זה ממש לא. ממש רגיל. זה עבודה, כאילו, גם מבחינתי, גם מבחינתו, זה פשוט באים, עובדים, הולכים הביתה. את עם און רפאלי, הוא עם ריף נאמן. בסדרה. טוב, ותגידי, מה את כן יכולה באמת לספר לנו על אולי דברים שסדרות שיהיו לבוגרים יותר? כי עכשיו את כבר קונצנזוס, את כבר לא אצל ילדים. אני יכולה להגיד שעובדים כל הזמן על המון דברים. הרבה אני לא יכולה להגיד כרגע, אבל יהיו הרבה הפתעות בהמשך. וזהו, עובדים כל הזמן. און רפאלי, טלטלאז' או... בלי. רומי. יפה. הכל יפה, אני לא יודעת. לא בלונד. אלה לי. וואי, זה קשה, כתום. לא יכולנו להכניס את כל הצבעים שהחליפה בשיער. כתום, אני אגיד כתום, זה מיוחד. ברק, טלטלאז' או לא טלטלאז'? וואי. עושה לך פלשבק? טלטלים, טלטלים. כן, זה הקטע שלו כזה. מרגי. הוא החליף עלי צבעים, אז על מה, במה להתמקד? סגול או בלונד? אני אוהבת רגיל. איכשהו, שחור, כן. למרות שגם הבלונד... לא, הכל יפה, לא, אני לא יודעת, רק לי. חום. מה? איזה כיף פה, מה זה? קודם כל אני במרחק 2 מטרים ממך.
בנפלאות הקורונה, אני לא רואה אנשים. הייתה ממש לא מזמן שיר חדש. כן. השקנו אותו בקמפיין טיק טוק. כן. שנים עפות, חיכית שאחד יבוא, ללכת איתו חזק, אחד שירים לה. שנים עפות, חיכית שאחד יבוא. שיר שהוא לא עידן רייכל קלאסי, איך נולד השיר? סתיו בגר ואני היינו באולפן, לא? הייתם מתחרים בשיר? היינו מתחרים, כן, היינו מתחרים באירוויזיון אפילו, בטח. כתב שיר מקסים, את רוץ. ואתם זכית. כן, עדן זכתה, זה צריך להגיד. היינו באולפן ואמרנו, בוא נראה, בוא נכתוב איזשהו משהו שהוא דווקא הייתה יוזמה של סתיו, בוא נכתוב משהו ביחד, משהו דווקא מרים. וכן, לפעמים אני עושה דברים שהם מחוץ, דווקא דברים שהם מחוץ לפרויקט, או גם יש אפילו אלבומים שאני עושה אותם בחול, שפחות יודעים עליהם בארץ, עם ויו פאר קטורי, כל מיני דברים ש... אז קצת לצאת מהמסגרת, היה משהו כזה שטיפה משהו מרים. והאמת, אהבתי את היוזמה שלכם. מחוץ לקופסה, כן, חייבים להיכנס לקופסה, פשוט להיות מחוץ... יום אחד אתה עם רסות, יום אחד אתה עם קרחת. בדיוק. אבל זה לא ריברס, זה לא אחר כך יום אחד עם... כן, זה יום אחד עם זה, ולא חוזר חזרה, בדיוק. לא הציעו לך איזה קמפיין במיליון דולר כדי להוריד את הרסות. כן. הציעו, אני רואה עליך. כן, לא יודע, לא כל דבר למחירה. ואתה זמר שעברת כמעט הכל בתעשייה הישראלית, והשנה גם עשית המסור. אני עידן רייכל, בנם של רוחה לב, יואב רייכל, מסמטת תדהר בכפר סבא. נכדם של מרים ופנחס ירקוני, ממובילי שיירות. המסועה ריגשה אותי מאוד. אני גדלתי על הטקס הזה, שעד לפני 5 שנים, הוא פתאום דאח, כאילו, ב-20 שנה אחורה, פתאום דאח ותמיד כאילו, בשעה שמשדרים את טקס המסעות, גם כולם היו תמיד בחוץ, בהופעות, בעניינים. אבל השנה, כשקיבלתי את הבשורה הזו, שאני משיא מסועה, זה ריגש אותי מאוד. גם מבחינת הגיל, תמיד חשבתי שזה משהו של מבוגרים יותר. זה ריגש אותי ברמת העשייה וברמת איזושהי צומת בחיים. זה ריגש אותי מאוד, כי בימי הקורונה זה 200% רייטינג, זה כל הערוצים משדרים את זה. בעצם, כשאני חושב על זה, זה הפעם הראשונה שאני עושה רעיון אחרי המסוע. ואני חושב שדווקא זה, יש בזה איזושהי סמליות, כי אנחנו מדברים עוד פעם חזרה לנוער ולילדים. ולמסר הזה שצריך לרקוד וצריך זה, אני חושב שזה זמן להתחיל מחדש. לחשוב באמת, אני חושב שדווקא לפלטפורמה כזאת מעולה של ישראל בידור, שמדברת באמת למאות אלפים, יש את הכוח לשנות. שנים עפות, חיכית שאחד יבוא ללכת. תשמע, אני מת עליך. גם אני עליך. כל הזמן דוד שלי אומר שמה שמיוחד בי זה שאני אוהב את עצמי, אז כשיהיה לי בן זוג, אז הוא יאהב אותי ואני אוהב אותי, וככה אנחנו נסתדר, כי שנינו נאהב אותי. אתה מבין? כן, זה כל ה... יפה מאוד. ככה זה הולך. בן כמה אתה? אני בן 16.5, אבל אני אוהב להגיד 17. יפה מאוד. כן. ראיתי כל מיני סרטונים ככה, בולינג ברשת ועניינים ופה ושם. כן? גם אני ראיתי אותם לפעמים. איך ההורים שהם רואים כזה, אם אני כאבא הייתי רואה שפוגעים בבת שלי או משהו כזה? אני אגיד לך מה, ההורים שלי, הם רואים שאני לוקח את זה ממש בטוב, אז הם גם לוקחים את זה בטוב ושמחים, וגם אנחנו כאילו המשפחה הכי מאוחדת שיש, ככה שכאילו אף פעם גם לא הייתי צריך לצאת מהארון, כי אף פעם לא ניסיתי אפילו להיכנס אליו, כאילו תמיד הייתי מחוץ לארון, מאז שהייתי ילד קטן, אז זה לא איזה משהו כזה. היו הרבה תגובות שליליות גם סביב אשתך, והיהדות או לא יהדות. אני חושב שכמו שאפיק אמר, שברגע שאתה בטוח בעצמך ואתה יודע, אתה לא צריך בהכרח איזושהי מראה מהסביבה כדי לדעת אם אתה הולך בדרך נכונה או לא. שם בגנים שמעל הכפר שלנו, יש שם גן של... הייתי שומע את זה במקלחת מלא זמן.
אבל אני אגיד לך את האמת, אחרי זה עברתי לקאבר של עדן חסון עליו, זה עשה קאבר מהמם. שם בהרים שמעל הכפר שלנו, יש שם גן של שושנים. מחר אצא לי אשכם בבוקר עם ציפורים, אבי לאהובי משם פרח משדה האדומים. עכשיו הגיע הרגע, הנה זה קוראי זה קפלן. אם תבוא אליי באמת תתחיל גם כשיר שקט, אחר כך הוא זכה לאיזשהו עיבוד כזה טיפה, אתה רוצה? ולא אני הייתי אמור לשיר אותו, נשארתי רק את הסקיצה, נתתי את זה לאיזשהו זמר. איזה? אני לא יכול להגיד את השם שלו. חיכית שאחד יבוא ללכת איתו חזק, אחד שירים לך שנים עפות. חיכית שאחד יבוא ללכת איתו חזק, אחד שירים לך שנים עפות.